מסכת תענית דף י' א', אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף י' עמוד ב', ארבע שורות מלמטה, אמר רב יהודה אמר רבי חייא. אומרת הגמרא, אמר רב יהודה אמר רבי חייא, המהלך בדרך אל יאכל יותר משני רעבון. שני רעבון הכוונה היא בזמן שיש רעב אז לא אוכלים הרבה, מה שנקרא בדיאטה. אומרת הגמרא, מה הייתה, מה אתה? האחה תרגמו, מה זה האחה? בעירק, תלמוד בבלי, העירקים. משום מעיינה, מעיינה מסביר הזה רשי, שלא התחלחלו מאב של אדם ברוב אכילתו בנתוח הדרך, או שהמעיים ישפחו אחד כנגד השני. אומרת הגמרא, אבל במערב ובארץ ישראל אמרה משום מזוני. הכוונה היא, אם תאכל הרבה, כשאתה הולך בדרך, באמצע תתקע בלי אוכל. תתקע בלי אוכל, אז תהיה רעב. אומרת הגמרא, איקה ביניהם, מהי ביניהם, מה ההבדל ביניהם? איקה ביניהם הוא דיאטיב בארבע, אם הוא נמצא באונייה. עכשיו, אם הוא נמצא בספינה, מדובר כאן בספינה שלא מתנדדת, כנראה בספינה של נערות. כי אם בספינה של ים, אז אתה באמת, יש בעיה של מעיינה. אבל אם אתה יושב בספינה, אז מילא אתה יושב ואתה לא תורח. אבל כשיגמר לך אוכל, נגמר הסיפור, אין לך איפה לקנות את זה, את האוכל. היום בספינות יש גם מה לקנות. הנה מדקה אזין מאבנה לאבנה. הכוונה היא כזאת, שהוא הולך מאבנה לאבנה, הכוונה מעיר לעיר. אז אם הוא הולך בדרך מעיר לעיר, אז משום מעיינה, הכוונה שיתבלבלו בני מעיים, יש לנו בעיה. אבל משום שם יחסה לך בדרך? לא, כי בעיר הבת, יש לך מקום לקנות. יש כל פיצוציות 24 שעות ביממה. אמרת הגמרא, רב פאפה כל פרסה בפרסה אכיל חדה ריבטה. רב פאפה היה כל, רב פאפה היה על כל פרסה, פרסה זה 4 מיל, היה אוכל כיכר לחם אחד שלם. אמרת הגמרא, כסבר משום מעיינה. הוא סובר זה בעיה משום מעיינה, אז עכשיו ככה. מכיוון הוא לא חשש משום מזונה, הוא חשש משום מעיינה, ומכיוון שרב פאפה היה בעל בשר, היה בן אדם שמן, אז זה לא משפיע עליו שהתמרמרו בני מעם. אני לא כך הבנתי איך זה הולך, אבל זה הרעיון. אומרת הגמרא, אמר רב יהודה, אמר רב, כל המרעיב עצמו בשני רעבון ניצל ממיטה משונה. הכוונה היא שהוא מרעיב את עצמו, הכוונה ביחד עם הציבור, בשני רעבון, אז הוא ניצל ממיטה משונה, שנאמר, ברעב פדיחה ממוות, זאת אומרת, ברעב פתחה ממוות, הוא פדה אותך ברעב ממוות. שואלת הגמרא, מרעב מבעלה, הרי אם אתה צריך להגיד שהקדוש ברוך הוא פודה אותך ממוות, מרעב, למה אתה אומר ברעב? אלא אחי כמה, בשכר שמרעיב עצמו בשני רעבון, ניצול ממיטה משונה, וזה בעצם דבר סגולי, זה לא דבר, זאת אומרת, מה ההפך, יש דבר סגולי ומה הדבר השני? ההפך מדבר סגולי, מה זה? דבר טבעי. לא, דבר טבעי, אוקיי, נגיד. אמר יש לה כשאסור לאדם לשמש מיטתו בשני רעבון, שנאמר, וליוסף יולד שני בנים, בטרם תבוא שנת הרעב. אז אם כן אתה רואה לי מכאן, למה התורה אומרת בטרם תבוא שנת הרעב? מכאן אתה רואה שצריך בן אדם לנהוג את עצמו בצער, כשכולם בצער. אומרת הגמרא, אבל תנא, חשוכי בנים או חשוכי בנים, משמשים מיטותיהם בשני רעבון. למה? כי הם צריכים לקיים מצוות פריה ורבייה. אבל תוספות אומר שהרי יוכבת הרי נולדה בין החומות. ואם היא נולדה בין החומות, הרי בעצם עדיין היה רעב. אז מתי היא התעברה? מתי אמא שלה התעברה? 9 חודשים לפני כן, זה היה בשנת הרעב, ולכן זו אומר, יש לו מדלקו לאלמה, זה לא איסור, אלא מי שרוצה לנהוג את עצמו בחסידות, ויוסף, לא שימש, אבל שאר בני אדם כן שימשו. תנו רבנן, בזמן שישראל שרויים בצער, הוא פירש אחד מהם, הכוונה, הוא אומר, שהם יהיו בצער, אני ממשיך על התמסיבות שלי. באים שתי מלאכים, מלאכי השרת, שמלווים לו לאדם, מניחים לו ידיהם על ראשו, ואומרים פלוני זה שפירש מן הציבור, אל ירא בנחמת הציבור. זאת אומרת, אתה פירשת מהציבור, כשיהיה היום העצמאות, אתה לא תחגוג איתם ביחד. תנא אידך, בזמן שהציבור שרוי בצער, אל יאמר אדם, אלך לביתי ואוכל ואשתה, ושלום עליך נפשי. ואם עושה כן, עליו הכתוב אומר, מה זה? והנה, הפסוק הזה מובא לנו בישעיהו, פרק ח"ב, פסוק י"ג וי"ד. כתוב ככה, ששון ושמחה, הרוג בקר ושחוט צום, אכול בשר ושתות יין, אכול ושתו כי מחר נמות. בוא נאכל ונשתה כי מחר דיאטה, מחר נמות. פשוטו כמשמעו. אומרת הגמרא, מה כתיב בתרי? מה כתוב פסוק אחרי זה? כתוב, ונגלה באוזני השם צבקות עם יחופר העוון הזה לכם עד תמותון. זאת אומרת שהבן אדם לא יהיה לו כפרה עד המוות. זאת אומרת, כל עוד שהוא חי, לא יהיה לו כפרה בדבר הזה. וזה מאוד סובר, למה? כי כולם, כשכולם מתו להם מצער, אז הוא חי. אז מחכים שהוא ימת כדי שהוא יוכל לחיות עוד הפעם. אומרת הגמרא, אבל האנשים האלה הם לא האנשים הכי גרועים בעולם. עד כאן מידת בינונים. כי מה האנשים אומרים? אכול ושתו, כי מחר נמות. זאת אומרת שמאמינים במיטה, רק אומרים, כל עוד שאני חי, בוא, לפני שאני אמות, לפני שיתפוס מידת הדין. אבל במידת רשעים, מה כתיב? מה נאמר במידת רשעים? כתוב, אתיו אקחה יין, ורגע דלת, מה זה, גם בישעיהו נ"ו, אתיו אקחה יין, ונשבע שחר,
והיה כזה יום אחר. אומרים לו, לא רק זה, אלא כזה יהיה יום אחר. מחר ממשיך הלאה, אין כי מחר נמות. הם לא רואים את המוות, אתה יודע, אנשים לא שמים לב שהם עומדים למות באיזשהו שלב. אתה רואה בן אדם נמצא בבית קברות, מצטער, אחר כך נכנס לאוטו, מדגיד את הפלאפון, אה משה, מה המצב? תגיד לי, מה אתה צריך להיות? הרגע היית בבית קברות, אתה יודע, כי זה כל האדם. אנשים לא מרגישים את הדבר הזה. אומרת הגמרא, אז במידת רשעים שהם אמרו והיה כזה יום אחר, מה כתיב בתרי"ג, מה העונש? הצדיק עבד ואין איש שם על לב, כי מפני הרעה נאסף הצדיק. זאת אומרת, הצדיק עובד, מת, ולא שמים על לב. מסביר אז רש"י שני פירושים. פירוש ראשון מסביר אז רש"י, למה הוא מפני הרעה נאסף הצדיק? הכוונה שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שהצדיק יראה את הצער שהוא יביא לציבור, אז לכן, אז הוא לוקח אותו כדי שלא יצטער ביחד איתם ביחד. אבל פשט שני אומר שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שהצדיק יתפלל עליהם כדי לשנות את הגזרה. אז זאת אומרת, מידת בינונים, נכון, אתם מותון, אבל הצדיק יכול לשנות את הגזרה רע. תמיד יכול להיות בסדר. אבל כאן הוא בעצם חוסם לעצמו את כל המעבר, כי הצדיק מת ואין איש שם על לב. אלא מה יעשה האדם, יצייר אדם עם הציבור, אדם עם הציבור, שכן מצינו במשה רבנו, שצייר עצמו עם הציבור שנאמר. בכאן מדובר לגבי מלחמת עמלק, שמשה רבנו שלח את יהושע להילחם בעמלק, אז כתוב, וידי משה כבדים, ויקחו אבן, וישימו תחתיו, וישב עליה. עכשיו, הוא ישב על האבן, ואז הרימו את שתי הידיים שלו, וזה מה שאנחנו אמרנו, המסכת הקודמת, והיה כאשר הרים משה את ידו וגבר ישראל, מצוין. וכי לא היה למשה קר או כסת, למה לא שמו לו איזה ככה משהו אורתופדי? אמרת הגמרא, קר או כסת אחד לשבת עליה? אלא כך אמר משה, הועיל וישראל שרויים בצער, אף אני אהיה עמם בצער, וכל המצייר עצמו עם הציבור, זוכה ורואה בנחמת הציבור. ממשיכה על הגמרא ואומרת, ושם יאמר אדם, מי מעיד בי? אני יושב בחדר שלי, מרבית סטייקים וצ'יפסים, מי יודע? אומרת הגמרא, אבני ביתו של אדם וקורות ביתו של אדם מעידים בו. שנאמר, כי אבן מקיר תזעק וכפיס מעץ יעננה. כפיס זה חצי לבנה ששמים אותה בין קורה לקורה. דבר רב שילה אמרה, שני מלאכי השרת המלווים לו לאדם, אין מעידים עליו שנאמר, כי מלאכיו יצווה לך. רבותיי, מה זה שני מלאכי השרת? זה הרבה יותר גרוע מאשר אבן שבקיר. למה לגבי אבן שבקיר? זה לא שייך לי. המלאכים האלה, הם נמצאים בי כדי לשמור עליי, והם מעידים עליי בדיוק ההפך. רב חידקיה אמר, נשמתו של אדם היא מעידה עליו, שזה עוד יותר קרוב לבן אדם, זה מה שנותן לו חיים, שנאמר, משוכב את חיקך, שמור פתחי פיך, ומי נמצא בחיקך? זה הנשמה. יש אומרים, איבריו של האדם מעידים עליו, הכוונה היא כזאת, הרי הבן אדם בשמה עושה את זה בשביל ליהנות בעולם הזה. איבריו של האדם מעידים עליו שנאמר, אתם עדיין נאום השם, נאום השם. מה מיוחד שבאיבריו של האדם מעידים עליו? אלא, שים לב לדבר כזה, בא בן אדם, הולך והתענג בזמן שכולם בצער. הוא בא, היד שלו אומר, הלו, איך עשית דבר כזה? הלשון שלו, איך... אמר, תשתוק, אני נתתי לך סטייק, נתתי לך הכל, ואתה בכל אופן, זה הרגשה הכי גרוע, שמישהו נתת לו לאכול, ונתן לך שתי סתירות, אמר לך, תשמע, אתה לא בסדר. אומר, רגע, גם בשבילי שאני נתתי לך את הסטייק כדי שתתאם את זה, גם אתה מעיד נגדי. אל אמונה ואין עוול, אל אמונה, כשם שנפרעים מן הרשעים לעולם הבא, כך אפילו על עבירה קלה, שעושים כך נפרעים מן הצדיקים בעולם הזה, על עבירה קלה שעושים. הכוונה היא כזאת. אנחנו אומרים, מה זה רשעים? רוב עבירות. ומיעוט מצוות. ומה זה נקרא צדיקים? רוב מצוות, מיעוט עבירות. הגדרה של זה, אין מה לדבר, דיברנו על זה בראש שנה כבר בארוכות. אבל אם כן, בא להגיד לנו, אל אמונה הכוונה היא, כמו שהקדוש ברוך הוא מעניש את הרשעים בעולם הזה, בסליחה, מעניש את הרשעים בעולם הבא, כך הוא מעניש את הצדיקים בעולם הזה, עוד רגע אחד, על כל עבירה קלה שעושים. ואין עוול, כשם שמשמיס חל הצדיקים לעולם הבא, אתה אומר ככה, הצדיק מקבל שכר, אמנם בעולם הבא, אבל מקבל שכר, אומר, דקמה, אפילו על מצווה קלה שעושים, כך משלמים שכר לרשעים בעולם הזה, אפילו על מצווה קלה שעושים. והנקודה כאן, אם אני לא טועה, זה המהרש"א אומר את זה, שהנקודה כאן זה מדובר אפילו על מצווה קלה. הרי זה מצווה קלה, בשביל לגבי צדיק, אתה אומר, הבן אדם, המצווה, הוא העריך את המצווה, מגיע לו שכר. אפילו על מצווה קלה. אבל הרשע עשה את זה כדרך אגב. הגיע איזה שנורר, אמר לו, תביא צדקה, הוציא, יאללה, קח ותעזוב אותי לנפשי. הוא לא יתקבל לצדקה. גם על זה תקבל שכר. אמרת הגמרא, צדיק וישר הוא. מה זה צדיק וישר הוא? אז מה זה היי? מלמד שבשעת פטירתו של האדם לבית עולמו, כל מעשיו נפרטים לפניו, ככה גרסה למעלה, ואומרים לו, כך וכך עשית במקום פלוני, ביום פלוני, והוא אומר, הן, כן. ואומרו לו, חתום וחותם, שנאמר, ביות כל אדם יחתום. אגב, איפה זה נאמר, ביות כל אדם יחתום? זה ביוב. ביוב, אתה יודע, אתה רואה את מידת הדין שמה. ולא עוד אלה שמצדיק עליו את הדין ואומר להם יפה דנתוני לקיים מה שנאמר למען תצדק בדוברך. הכוונה כל בן אדם כשהוא נפטר וכשהוא חותם
והוא מצדיק עליו את הדין, הוא כמו ספרדי, אתה יודע, אומר, אתה צודק, וואלה, כי אני לא הייתי בסדר. זה לא כמו זה. אומרת הגמרא, מר שמואל, כל יושב בתענית, ניקח חוטא. מר שמואל אומר ככה, כל מי שיושב בתענית, ניקח חוטא. מה הסברה של הדבר? אז כמו שגמרא בסנהדרין אומרת, שעתיד אדם ליתן את דינו, מה שראה ולא אכל. למה אתה מצייר את עצמך? אני אמרתי לך בעולם הזה, אגב, סתם ככה, עתיד אדם ליתן את הדין, זה אומר ככה, אני בן אדם ראיתי פיינאפו, פיינאפו זה אננס, זה דבר שאני אוהב. אז ראיתי אננס, ואני אומר, לא, לא רוצה לאכול אננס, אני רוצה להתקדש ולהתאר. בן אדם הגיע לשמיים, הוא צדיק אמיתי, אומר לו, הקדוש בריבונו של העולם, אני עשיתי אננס, עם כל הרשעים אוכלים את זה, רגיתי שגם אתה תאכל את זה, גם אתה תהנה מך, עזור אותך מהברכה. אז זה לא מדבר, סתם, תרגיש טוב. תהנה מהעולם הזה. יש עניין גדול ליהנות מהעולם הזה. אבל כמובן לברך. לא, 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 להתענג בעולם הזה. אז אומר שמואל, כל יושב בתענית ניקח אותה. אבל אף על פי שזו סברה מאוד נכונה, אבל אנחנו נראה ששמואל וגם רב לזר לקמן, יש לנו רב לזר התנה ורב לזר המורה, שנראה עוד רגע אחד, אבל שמואל וגם רב לזר התנה, הם צריכים להביא את זה מצוקים. אין דבר בלי פסוק. אומרת הגמרא, מאיפה נאמר? אומרת הגמרא, סבר כי היי תנה. הוא סובר כמו התנה הזה, דתניה, רבי אלעזר הכפר, רבי אלעזר הכפר ברבי אומר, מה תלמוד לומר, וכיפר עליו מאשר חטא על הנפש. אגב, זה מדובר לגבי נזיר, שנזיר תמה, שנטמא, והוא צריך להביא קורבנות, ועל הקורבנות האלה נאמר, וכיפר עליו מאשר חטא על הנפש. אז נאמר, אומרת הגמרא, ובכי איזה נפש חטא? אלא זה שצייר עצמו מן היין. אומרת הגמרא, איזה נפש חטא? אני, מה חטאתי? אלא שציירתי עצמי מן היין. ועל הדברים קל וחומר. ומה זה שלא צייר עצמו אלא מן היין ייקח חוטא? המצייר עצמו מכל דבר ודבר על אחת כמה וכמה? אז אל תהיו חוטאים רבותיי, תאכלו טוב והכל יהיה בסדר. אומרת הגמרא, רב לזר אומר נקרא קדוש. אז זה היה ליבדי רבי דשמואל. רבי אלעזר, כן, רבי אלעזר זה רבי אלעזר בן פדת, שהוא היה המורה, אומר נקרא קדוש. שנאמר, קדוש יהיה, גדל פרה שיער ראשו. עכשיו ככה, אז מה זה קדוש יהיה? גדר פס הראשו. אומרת, מה זה שלא צייר עצמו אלא מדבר אחד? נקרא קדוש, אני צייר עצמו מכל דבר על אחת כמה וכמה. כשאני אומר קדוש, מה הוא צייר עצמו? רק מן היין. וגם מענבים, וגם מזג, וגם חרצן, ומכל אלה הוא נקרא קדוש על אחת כמה וכמה, שבן אדם מתענה על אחת כמה וכמה. שואלת גם עכשיו לשמואל, וכאן זה הנקודות, זה כאן המקה בפטיש. העיקרי קדוש, הראינו כאן דוד קדוש, הוא הגידול פרקאי. הכוונה, זה מדובר שגבי השיער, שהשיער אסור בענה. ולרב לזר, אני אקח אותה! לא, השיער הוא קדוש, אסור בענה. יש קדושה. אומרת הגמרא, רב לזר, אני אקח חוטא. עליבד רב לזר, ראינו שנקרא גם חוטא, למה אתה אומר נקרא קדוש? הוא דסייב נפשם. הוא חוטא על מה? על שהוא תימא את עצמו. אגב, למה נאמר חוטא דווקא על נזיר שתימא את עצמו? אז תאמר, יש לו חטא על זה שהוא תימא את עצמו, אבל ככה. כשנזיר בעצם רוצה לקבל הזמן, הוא בן אדם רוצה לקבל נזירות, אז הוא קדושה בא עליו. אז מה הוא אומר? הוא אומר, יאללה, אני רוצה עכשיו להיות נזיר. הוא מחשבן 30 יום. עובר 17 ימים, והוא נטמע. עכשיו רגע, הוא צריך להביא קורבן, צריך לגלח את השיער שלו, ואז צריך להתחיל עוד פעם 30 יום. הוא אומר, זה לא רציתי. אני 30 יום הסכמתי, אבל יותר מזה לא רציתי. כאן, הנזירות השנייה כבר... זה מכאן נקודת החטא של הבן אדם. שואלת הגמרא, מי אמר רבי אלעזר אחי וכי רבי אלעזר אומר שנקרא קדוש, ואמר רבי אלעזר לעולם ימוד אדם עצמו, כאילו קדוש שרוי בתוך מאב, הכוונה כמו כאילו המעיים שלו הקדושים ואסור להכחיש אותם, שנאמר בקרבך קדוש ולא אבוא בהיר. הכוונה היא כזאת, מדובר כאן שבשביל שקדוש נקרא בצער, אני לא אבוא בהיר של מעלה, עד יבנה לירושלים. אומרת הגמרא, אז אם כן אתה רואה לי מכאן, זה לא דבר טוב שבן אדם בקרבו קדוש, הכוונה שהוא מצייר את עצמו בפנים. אומרת הגמרא, לא קשה, עד מצא לצור הנפשה, עד לא מצא לצור הנפשה. זה הבדל אם הוא יכול לצייר את עצמו, או לא יכול לצייר את עצמו. עכשיו רבותיי, אני אמשיך הלאה לגרוס את הגרסה של הגמרא, כי אמנם הבח משנה את כל הגרסה הזאת, אבל אפשר לראות את זה בפנים, ואפשר להסביר את אותו דבר, כמובן הדברים צריכים להיות הפוכים. ויש לו קשה מה נקרא חסיד, שנאמר גומל נפשו איש חסד, שבן אדם שגומל נפשו איש חסד, הכוונה שהוא, מי שמתענה, אז נאמר שהוא גומל נפשו, שהכוונה שהוא מפריש את עצמו ממאכל ומשתה, הכוונה, איך יודעים שהוא מפריש? כמו ביום היגמל את יצחק, ביום שהוא נגמל. אומרת הגמרא, ואוכר שערו, מה זה ואוכר שערו? איך אתה חושב? ואוכר שערו אכזרי. אגב, לכאורה, ואוכר שערו אכזרי, משמע מכאן, שהוא מכחיש את הבשר. אז תחשיב, זה טוב או לא טוב? מצד אחד אני אומר, גומל נפשו איש חסד, זה טוב להתענות. מצד שני, שגומל נפשו, שאוכר שערו, זה דבר טוב, אז זה בעצם תלוי גם כן בתירוץ שאנחנו אמרנו מקודם, הדמצי לצעור הנפשה, והדלא מצי לצעור הנפשה.
אמרת הגמרא, אמר רב ששת, היי בר בירב, תלמיד חכם, דייתה בתענית, תלמיד חכם שיושב בתענית, ואז מלך, כשהוא יושב בתענית, מה קורה? יש לו חופש, מה פשט? אותו יום הוא לומד יותר בקלות, יותר באיזי, למה? אני צע, מה אתם רוצים? אמרת, לאכול כל בשירות, הכוונה, התענית הזאת זה כאילו שכלב אכל אותה ארוחה, מה הכוונה? בן אדם יושב לאכול איזה סעודה, ופתאום הגיע, הכלב אוכל אותו סעודה. אמרת, אתה יודע מה, אני היום יהיה בתענית. זה תענית. פשוט אכל לך כלב את הסעודה. אתה לא בתענית, זה אותו דבר גם כן כאן. למה? שהוא ממעט ממלכת שמיים כמו שיר לקמן. אמר רבי ירמיה בר אבא, אין תענית ציבור בבבל. אלא תשעה באב בלבד. דיברנו על זה מקודם, מה זה תענית ציבור? ודיברנו על זה בדף יוד. תענית ציבור זה הכוונה חומרה של תענית ציבור. כי הרי יש לנו י"ז בתמוז תענית ציבור גם כן. אבל אין לזה חומרה של תענית ציבור. תענית ציבור יש לזה חמש חומרות. אסור באכילה, בשתייה, בשיחה, ברחיצה, בניית הסדב, תשמיש המיטה, וכל זה הדרך. אז הוא אומר, אין תענית ציבור בבבל, אלא תשעה באב בלבד. מה הכוונה? מכיוון שהרי בבבל אין לנו את הבעיה הזאת של גשם. אנחנו היום, כשאם לא יורד גשם בארץ ישראל, והתחילו להתענות, אז יש כבר תענית ציבור, נראה לגבי התעניות האחרונות, שאסור גם כן בחמש עינויים. אומר כאן, רק בתשעה באב בלבד. אמר אביר מר ברבא, אמר יש לקיש, אין תלמיד חכם מרשה לשבת תענית, מפני שממעט ממלכת שמיים, וזה בעצם מה שאמרנו מקודם, וזה הסיבה שהבח שינה את כל הגרסה, כי אנחנו אמרנו, בר בי רב דייתי בתענית לא קל בשירות, למה? כי בעצם כי הוא ממעט ממלכת שמיים. טוב, ראינו במשנה, אוכלים ושותים משחשיכה. מה הכוונה? אפשר לאכול ולשתות אפילו בלילה. זאת אומרת שזה תענית של היחידים שמתענים, או השלושת התעניות הראשונות שהציבור מתענה, אז מתחילים להתענות מעלות השחר. נכון, בלילה אפשר. אבל בלילה אפשר לאכול. אומרת, מה אמר בזעירה, אמר אבונה? יחיד שקיבל עליו תענית, אפילו אכל ושתה כל הלילה, למחר הוא מתפלל תפילת תענית. בא בן אדם, קיבלתי על עצמי תענית. עכשיו, אני אוכל ושותה כל הלילה. מגיע הבוקר, בקושי אני יכול לזוז לתפילה. ומה אני עושה? אומר בישמע קולנו, עננו השם עננו, כולה. ביום צום, איזה תעניתנו? אתה כל כוחה מפוצץ. בכל אופן, עכשיו התחיל התענית, גם אם אתה מלא, אומרים עננו השם עננו. לן בתעניתו, מה זה לן בתעניתו? גמר את התענית שלו, גובע מרעב, אומר, אתה יודע מה, בלילה אין לו עצבים לאכול, אתה יודע, אפילו מתכנן להמשיך עליה להתענות כל הלילה עד הבוקר, למחרת בבוקר רוצה להתפלל, אתה לא אומר עננו. למה? היה אני גובע מרעב, אבל זה לא התענית שלך. לן בתעניתו, אני לא מתפלל תפילת שתענית, הוא לא אומר עננו, תפילת שתענית. אומרת הגמרא, אמר רב יוסף, מה יקסב הרבונה? מה הרבונה סובר, ועכשיו לגבי לן בתעניתו, כשבן אדם לן בתענית שלו, מה הוא סובר? למה הוא לא מתפלל תפילת תענית למחרת בבוקר? האם סבירה לאין מתענים לשעות? האם הוא סובר שאין דבר כזה תענית שעות? ותקשיבו טוב למה שאני אומר כאן, כי מחר בעזרת השם בשיעור בדף י"ב, אני אומר בדיוק את ההפך, ואני צריך להסביר, להכניס את הבעיה כאן, בנקודה הזאת. אבל אומרת הגמרא ככה, מה סובר רבונה? האם סבירה לאין מתענים לשעות? האם הוא סובר שאין דבר כזה תענית שעות? ולכן, גמרת את התענית ביום אחד. התחיל הלילה, המשכת הלאה להתענות, אבל למחרת אתה רוצה להתפלל שחרית ולאכול ארוחת בוקר, נכון? אז זה בעצם תענית שעות. אז הוא אומר, אין מתענים לשעות, אין דבר כזה תענית שעות, ולכן אל תגיד ענינו, או דילמה, מתענים לשעות. או שאפשר להתענות בשעות, אבל המתענה לשעות אינו מתפלל תפילת תענית. מה נפקא מינה אם אני אומר, אין מתענים לשעות, או מתענים לשעות ולא מתפללים תפילת תענית? נפקא מינה כזאת. אם אני אומר, אין מתענים לשעות, אז גם, וקיבלתי על עצמי את התענית לשעות, הכוונה היא, אמרתי, אתה יודע, בוא נמשיך הלאה את התענית. אם באמצע הלילה החלטתי, אני רוצה לאכול, זכותך לאכול. קיבלת על עצמך תענית, זה לא משנה, אני מתענים לשעות. ואם אני אומר שמתענים לשעות, רק לא מתפללים תפילת תענית, גם אני רוצה לאכול, עד שהשעות האלה נגמרו, אסור לי לאכול. אגב, מה שאני אומר כאן זה לא נכון. מכיוון שנראה לכמה שמה זה תענית שעות, הכוונה שצריכה לשקוע עליו החמה. אבל זה אבא אמינא בגמרא זה מובן. אמרת הגמרא, אמר לאביי, לא עולם כסבר רבונה מתענים לשעות. באמת רבונה סובר שמתענים לשעות. והמתענה לשעות מתפלל תפילת תענית. ומי שמתענה לשעות מתפלל תפילת תענית. אם כן, אז למה כאן אתה אומר לי שלא מתפלל, ושאני אחד יקש עוד לילה, דלא קיבל עליהם מיקור, מכיוון שלא קיבל עליו תענית. כמו שנראה לכמן, גם כן למחר, בדף בית עמוד א', נראה את הסיפור שצריך לקבל עצמתי לפני כן, כי בלי זה, זה לא נחשב תענית. אומרת הגמרא, מראו כבר, תזכרו את זה טוב, כי אני עומד לשנות את כל המהלך הזה, מחר. אומרת הגמרא, מראו כבר איקלה לגנזק, הגיע למקום שנקרא גנזק. באו מיני, מתענים לשעות, או אין מתענים לשעות. שאלו אותו, האם אפשר להתענות לשעות או לא? לא, ובידי, באדם הזה. כוונה כמו שאנחנו אמרנו, האם תענית שעות נחשב תענית ואסור לך לאכול או לא? אומרת הגמרא, קנקנים של נוכרים, אסורים או מותרים, קנקנים של נוכרים ששמו שם יין, מה יש ביין הזה? זה יין נסך, או אפילו סתם ינם.
עכשיו, האם מותר להשתמש בקנקנים או לא? לא, למה? מה? אין סתם ינם. יין עשר בדוק. כן, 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 מדובר לגבי יין עשר, אבל גם לגבי סתם ינם זה אותו הדין היום. מה זה סתם ינם? דבר על זה עוד מעט. דבר על זה אחרי שנגמור את השיעור. עכשיו ככה, מה זה, עכשיו, לכאורה, לא היה כאן מים חמים, זאת אומרת, חם שזה נבלה. הרי זה נבלה ב... לא, זה לא נבלה בדופן, אבל מה קרה? קרה כאן משהו רציני. זה היה כאן יותר מ-24 שעות. יותר מ-24 שעות זה כבוש, כבוש כמושל, ואז זה נבלה בתוך הדופן של היין עשר, נבלה בפנים. האם מותר לקחת את הקנקנים של עובדי כוכבים האלה ולשים יין כשר? או לא? לא אבי בידי, לא ידע. שאלו אותו, במה שימש משה כל שבעת ימי המילואים? וגם לא אבי בידי. וכאן השאלה היא כזאת. הרי משה רבנו שימש בשבעת ימי המילואים, אבל בידי כהונה נאמר רק לארון ולבניו. ועכשיו לא מסתבר שהוא לקח את החליפת טקסידו אפילו, והשתמש בזה כמכיוון שבגדי חול אין ראוי להשתמש בזה. איזה בגדים כן היה לו בדבר הזה? אמרת הגמרא, גם לא היה לו את בידי. אז זה בשאל במדרש, ששאל בבית המדרש, אמרו להלכת אלה לך, מתענים לשעות. ומתפללים תפילה תענית. מתפנים לשעות ומתפללים תפילה תענית. ומה זה ניתנים שעות? יראה לכמה בדפית בית עמוד א'. אמרת הגמרא, והלכת הקנקנים של נוחים לאחר 12 חודש, מותרים. הכוונה, כנוחים שחר שנוחים, מותר אחרי 12 חודש, מכיוון שהלך טעם היין, מוסיף רשי ואומר עוד דבר, יש עוד אפשרות שאפשר לעשות את זה. אתה לוקח את הקנקנים האלה, שם בהם מים, מחכה 24 שעות שיהיה כבוש, ושופך את המים. שלוש פעמים על ידי עירוי, וגם זה מכשיר את זה. אמרת הגמרא, במשהו משה רבנו כל שבעת ימי המילואים, בחלוק לבן. הכוונה של פשטן, אבל רב כהנא מתני בחלוק לבן שאין לו אמרה. מה זה בחלוק לבן שאין לו אמרה? אז רשי כאן אומר, כדי שלא יגידו שהוא גונב, נכון? אז והייתם נגידים, לא, כי יגידו, בטח היה לו מכפלת, שם כאן כסף, כאן הולכות את הזב. אבל הוא מביא כאן את בצד, את רשי, שהוא אומר, שפה, ויש אומרים שלא יחשדו ששם בא מתרומת המשכן, ולא מילתי. למה? שהרי כבר נגברה מלאכה, או בשעת עבודה, מאיכן שקיל, עבודה זרה למדע לדמודע. ברוך אדוני לעולם, אמן. ואמן, רגע. כבר מזון מקום? תענית משום תשובה, יחיד המתענה משום תשובה על עבירות שבידו, אם הוא אדם שיכול לסבול את התענית, הרי הוא נקרא קדוש, שעל ידי התענית מתפרקים עוונותיו. כי באותו היום שהוא יושב בתענית, הרי הוא כמלאך, ועוד שם הרי שהוא ענב. כי הגאווה באה מכוח האכילה, כמו שנאמר, וישמע נשרון ויבעט. אולם, אם הוא אדם שאינו בריא וחזק, אסור לו להתענות תענית זו, ואם יתענה, הרי הוא נקרא חוטא, לפי שמחליש את כוחותיו. אגב, הוא מביא כאן שבן אדם ניקח אותה, כי אסור לו לחבול מעצמו. אבל אם כבר, בוא נסתכל. אמנם דבר זה אמור בתענית על עבירות שאדם דש בעקבה, בעבירות הידועות שובר ברוקח וכתבי אריזה שצריך להתענות עליהם, אף מי שקשה לו התענית צריך להתענות. וכל זה דווקא שבתענית אין חשש סכנה. אומר התניא, אומר החמאס כרב, שכתב שמי שריבוי עצומות מזיק לו ועלול לבוא לידי חולי או מיחוש, אסור לו להרבות בתעניות ואפילו החיובי כתות ומתות בדין, אלא כפי שאשר ישר בעצמו שבוודאי לא יזיק לו כלל וכתקנתו, כמו שנאמר, וחטאתך בצדיק פרוק, כמו שכתוב הפוסקים שייתן בעד כל יום של תענית תשובה, ערך חי ועשיר יוסיף לפי יושרו, וסך התעניות שעליו להתענות, הכל יפדה בצדקה. וכמו שעושים כל החבר'ה באזור אשקלון, כל העבריינים, פודים את זה, עושים שם הזכרה של רבי עמרם בן דיוואן. תלמיד חכם, כלומר שתורתו אמנותו, אף אם אדם בריא שיכול לסבול את התענית, אין הרשה להתענה תענית זה, כפי שתענית גורמת לו למעט בלימודו, ומעט הוא במלאכת שמיים, רבותיי, הוא מחזיק את העולם. וכאן הוא מביא את כף החיים, אם יש לו אבונות ידועים, גם אם התענית קשה, למכל מקום לא צריך לסגב את עצמו כל כך בתענית, רק שילמד יותר מהראוי. מלמדי תינוקות דינם כתמידי חכמים, ואסור להם להתענות בתענית זו, לפי שבזה הם מעטים מלאכת שמיים, והם גוזלים את הבריאות בזה. תענית מתאו, או זה מה שכולנו צריכים לעשות. גם לאלו שהתענית קשה להם. כתבו הפוסקים הנהגות אחרות במקום התענית כדהלן. כתבו בספר מוסר, בשעה שאדם נמצא באמצע אכילתו בעוד שהוא מתאווה לאכול, אם הוא מושך את דודו מהמאכל, הרי זה עכשיו סיווך גוף ומתכפרים בבנותיו. זה קשה מאוד. חמז רעתי עליו השלום כל החיים שלו. אתה יודע, אתה אוכל את השניצל בסוף, הקטע האחרון של השניצל זה... משאיר את זה בצלחת, קם והולך. אבל אנחנו צדיקים, אבל אנחנו הצדיקים, מה אומרים? בל תשחית. יש כאן, אתה מבין? אבל זה לא בל תשחית, למה? כי אם אתה משתמש באוכל או לאכול, או כדי ללמד את עצמך, להחזיק, לעצור את התאווה, זה טוב. יש הכתב שכאשר רוצה לקבל על עצמו תענית, טוב יותר שיקבל על עצמו תענית דיבור. שבדענית זה לא יגרום לו נזק, לא לגופו ולא נשמתו, ולא יחלש על ידי זה,
ואין עוד שם בגרה שצריך אדם לייסר את עצמו ולא בתענית הסיגופים, כי אם ברסן פיו ותאבותיו, וזוהי התשובה, וזה בעזרת השם, אולי אנחנו צריכים להתחיל להתרגל לדברים האלה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.